בשתיקה. אני העברתי חוקים, אני כבר הרבה שנים בכנסת, העברתי חוקים שהיה בהסכמה עם שרי ביטחון, על מקרים של אלמנות צה"ל, שהן נישאות מחדש, שלא יצטרכו לאבד את הזכויות שיש להם, בגלל שאחרת הן לא נישאות כדת משה בישראל. והכנסת שינתה את זה, ושרי ביטחון הסכימו. עכשיו, מה שאתם עושים פה את העוול הכי גדול שיכול להיות. אני לא מכיר דוגמה כזאת מהקדנציה הזאת. אני מכיר הרבה בעיות שהיו, העלאת מחירי הדלק היה דבר רע, העלאת מחירי החשמל היה דבר רע, הרבה דברים חברתיים היו דברים רעים. כאן נעשה דבר, אני גם הרגשתי, מאנשים שדיברו איתי, במכתבים שאני קיבלתי, אני הרגשתי את התחושת אין עונים שעומדים מול המערכת, ואין מי שיעזור. אני יכול לאיים עליכם, אני יכול להגיד, הכל אני יכול לעשות, אתם כאילו אני אוויר. אני פניתי לדורון ארבל, ביקשתי ממנו לדחות, הוא אמר לי אני דוחה. הוא אמר אני מקים צוות, ועד שהצוות יסיים את העבודה, אנחנו לא עושים שום דבר, אנחנו אחרי זה גם דוחים. ואיפה דורון ארבל הוא בפריימריז? למה הוא לא הגיע? הוא בישראל ביתנו, לא בפריימריז. למה הוא לא הגיע? ישראל ביתנו פה. אני לא מקבל את הדבר הזה בשום פנים ואופן. עכשיו, רוצים לקיים דיאלוג, מותר לקיים דיאלוג. תנו את הפרק זמן הזה. תמתינו עד אחרי הבחירות. תוקם ממשלה בישראל. תקבל החלטה. אני לפי דעתי אנחנו צריכים להכניס דבר כזה. אנחנו כיהדות התורה צריכים להכניס דבר כזה, אם ניכנס לקואליציה בהסכם קואליציוני. ושאצלנו זה דבר אידיאולוגי. זה לא דבר של מה בכך. הבחור הזה אמר קודם, הוא אמר את הדברים כהווייתם. ואני יודע שזה מה שיהיה. מה אתם חושבים? שאנשים ישלמו לכם כסף בשקט, חוץ מלשקר, גם יתחילו לעשות ידועים וידועות בציבור. וילכו לבית הדין הרבני ויתגרשו באופן פיקטיבי. מה אתם חושבים? שאנשים ישלמו מאות אלפי שקלים שאין להם מאיפה? על מה? יש לי בקשה אחת. בית המשפט אמר שהמחוקק יחוקק חוק, הוא לא אמר מה. בית המשפט לא אמר שאתם צריכים לרוץ כל כך מהר כדי לנהל את הדבר הזה. שאני עומד פה מקודם ומתווכח עם רשות המיסים על תשלום מקדמה לפיצויים על מה שהיה בדרום במבצע עמוד ענן, אז אומרים לי לא עוד זמן ועוד זמן, פתאום צריכים עוד זמן כדי לשלם פיצויים. תחכו קצת, בגלל שאם לא, אני כבר אמרתי את זה בישיבה הקודמת, אתם לא יודעים כמה הפסדתם ממני בגלל הסיפור הזה. אתם לא יודעים כמה הקשחתי עמדות בכל מיני נושאים שאתם מביאים לוועדה. אני פשוט לא סומך עליכם. אני לא סומך על שיקול הדעת הזה. מבקשים, ועדת הכספים כולה מבקשת מכם, תדחו את זה עד אחרי הבחירות. אל תוציאו שומות. דורון ארבלי אומר לי, אני לא מוציא. דורון ארבל אמר... הוא שקר. לא. דורון ארבל אמר ככה, אם מישהו ישלח לך מכתב או יצלצל שלמישהו מבקשים, אני אישית אני אטפל בזה, הוא אמר. ומה קורה? כל יום הם מקבלים טלפונים. טוב, הבקשה שלי, אני מבין שאתה לא איש הביצוע של רשות המיסים. לא, בסדר, אני יודע, דורון ארבלי לא בא. איפה רן יעקב? לא פה, לא חשוב. הבנתי. תן לי להגיד כמה מילים. אני אאפשר לך, לא הזמנתי אותך בשביל שלא תדבר. אני רק מבקש בסוף דבר אחד. לדחות את זה עד אחרי הבחירות. עכשיו אני לא יודע אם אני בקדנציה הבאה אהיה בכנסת, זה תלוי בבחירות. אני לא יודע אם אני אהיה יושב ראש ועדת הכספים. אם לא תדחו את זה, מכל מי שיהיה אחריי, אני אבקש ממנו לא להיענות לשום בקשה שלכם. אם אתם לא נענים לבקשה האלמנטרית הזאת, של לדחות את זה עד אחרי הבחירות, הרי אתם פועלים מכוח הכנסת, בעיקר מכוח ועדת הכספים. אם לא תיענו לבקשה הזאת, יהיה לכם עסק עם ועדת הכספים. חסר היגיון, חסר אידיאולוגיה, נזק בל יתואר, שאני יודע שיש אנשים שמנצלים את זה לרעה. אני לא מתעלם מהעניין הזה. תטפלו בזה. בשביל זה צריך להעביר חוק. בשביל זה צריך שכולם ישבו ליד שולחן. ידברו על הרמאים, ידברו על אלה שמנצלים לרעה, אבל ידברו על האנשים שנהנים מיגיע כפיהם, הבעל והאישה עובדים יחד. בדקתם באיזה זוג אחד, לפני שהוצאתם שומה, אולי זה נכון מה שהם אומרים? בדקתם? בבקשה. לא, בסדר. בבקשה.